שאתה נאבד כל הזמן, אבל שאתה מתקשר אליי, ואני צריך להתחיל להסביר לך איפה אתה נמצא, ו... עזוב, אני אלך תכף, שטויות, באמת. נו, בסדר, אבל הכל פה מעבר לכביש, בזמן שדיברנו, כבר הייתי יכול לחזור, לבוא לו, נו, בוא נתניהו, נו! בסדר, אוקיי, אבל תעשה לי טובה, לפחות תהיה עם מפה. איזה, הכל פה מעבר לכביש, חצי שנייה אני חוזר, כמה מטומטם אתה חושב שאני? הלו. אוקיי, אז נאבדתי. איפה אתה עכשיו? אני לא יודע, יש עצים ו... כביש, אני לא יודע. אוקיי, אתה לוקח ימינה בהולצמן, ואז ישר עד הסוף. ימינה בהולצמן. פשוט תפתח מפה. לעולם לא! הנה, אני כבר רואה את המכולת, הנה, ביי! ג'יזוס. מיכל ימי, מיכל ימי, כל היום הלו. כן, אז איכשהו הגעתי לכותל? איך הגעת לשם? אנחנו בתל אביב! פשוט תגיד לי כבר איך להגיע וזה, או לא צריך את הגישה המתנסית עכשיו. אתה לוקח קו 4 לתחנה מרכזית, משם 480 חזרה לכאן, ואז ימינה בהולצמן וישר עד הסוף. ימינה בהולצמן, אוקיי. כן, כן, למען השם. סבבה, תודה, ביי. מה? אוקיי, אני ברוסיה. איך הגעת לרוסיה? נו, אתה רוצה להתווכח או שאתה רוצה את הסוכר שלך? נו, נו כבר! קח מונית ממוסקבה חזרה לשדה התעופה דומו דה דוב והורד בבן גוריון, קח משם רכבת, קו צפון מרציף 2 חזרה לעיר ימינה בהולצמן וישר עד הסוף. ימינה בהולצמן. אוקיי, עכשיו תעשה לי טובה, תפתח בפ... תהיה שנייה. הלו? אוקיי, אז נאבדתי בעתיד, אני בשנת 3406. תמצא את דוק ותגנוב לו את הדולוריאן, תעיס לבדיוק 88 מייל כדי ליצור קרע במרקם החלל והזמן, תחזור לו את הנקודה ב-2017, ואז ימינה בהולצמן וישר עד הסוף, ולמה זה שתפתח מפות כבר? ימינה ב... כן, שתוק כבר! הלו. אני במטריקס. חפש את מורפיוס, קח ממנו את הרד פיל ואז ימינה בהולצמן. הלו. אוקיי, אני בהוגוורטס. ברי מגונגל, קח ממנו אבקת פלור, תחזור לתל אביב ואז ימינה בהולצמן. כן. אז אני בפרק של ריק ומורטי. תחבר שליב ובזוב בזוב ביחד עם גליפגלוב, מה שיפתח שער חזרה למימד C 137 ואז ימינה בהולצמן. הגעתי! מה? באמת? כן, יש פה מלא סוכר בחינם, והממשלה עובדת למען האזרחים, וביטוח לאומי לא סתם גונב ממך כסף, עובד נותן לך משהו בתמורה. כן, אוקיי, תבוא למה ההפך. תטוס במהירות האור נגד כיוון כדור הארץ ואז ימינה בהולצמן. ימינה בהולצמן. נו, איפה אתה כבר? אני רוצה את הקפה הזה! אני ב... יודע מה? אני מוותר. אני מוותר. אני לא יודע איפה אני. אני לא יודע איפה אני, אוקיי? אני כל פעם חושב שאני מתקרב, אבל אני מתרחק, אוקיי? אני לא יודע. אני לא טוב בכיוונים. סבבה? זה מה שאתה רוצה לשמוע? אני לא טוב בכיוונים. אוקיי, יודע מה? עכשיו שאני חושב על זה, זה שמאלה בהולצמן, לא ימינה. מה? ימינה בהולצמן פשוט מעביר אותך דרך השער הבין גלקטי או ליקומים מקבילים בזמן או בחלל. ובכן, נראה שהיום הזה לקח תפנית לכיוון אחר.